שלום, אנחנו ממשיכים עם חישוב הנגזרת של x בריבוע. אז יש לנו את הפונקציה הזאת, f של x שווה ל-x בריבוע. היא נראית פרבולה. הגרף שלה הוא פרבולה. זה מערכת הצירים, היא נראית משהו כזה בערך. כאן היא נוגעת באפס. ואני כרגע אתחיל מניסיון לחשב את הנגזרת שלה בנקודה 2. את הנגזרת הנקודתית. הנגזרת בנקודה 2. כלומר, אני רוצה לדעת את אם זאת הנקודה 2, וכאן זה הנקודה לפונקציה, התמונה של 2, וכאן המשיק בנקודה 2. אני רוצה לדעת השיפוע שלו, כלומר אני רוצה לדעת כמה עולים או יורדים ב-y, אני רואה שזה עולים, על כל יחידה אחת של התקדמות ב-x. בואו נעשה איזה ציור ככה יותר גדול של הקטע הזה שמעניין אותי. נגיד, זאת הפרבולה במקום שמעניין אותי, ונגיד כאן זה 2, אז כאן זה 2, ואני רוצה לחשב את המשיק, את השיפוע שלו, אז נצייר אותו ככה, נגיד זה המשיק שמעניין אותי, הקירוב, מה שקוראים הקירוב הלינארי, קו ישר, שמאוד מאוד דומה לפונקציה באזור הזה של 2, ואני רוצה לדעת את השיפוע, כלומר דלתא x חלקי דלתא y, אבל זה קצת בעיה בגלל איך אני אמצא את זה. אז הרעיון הוא שאני אקח אולי נקודה מאוד מאוד קרובה ל-2, ממש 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 קרובה, אז אני חשב את השיפוע בין שתי הנקודות האלה, בין זאתי ובין זאתי. אז זאת, הנקודה הזאת היא 2 פסיק f של 2, נכון? כלומר 2 פסיק 4. זאת הנקודה הזאת היא בעצם 2 פסיק 4. זאת הנקודה הראשונה שלי. עכשיו הנקודה השנייה, אם אני מתקדם ממש מעט על ה-x, אני אקרא לנקודה הבאה 2 ועוד איזשהו h. 2 ועוד h. זה יהיה ה-x של הנקודה שממש לידה. 2 ועוד h. ו-h יהיה איזשהו מספר, זה יהיה ההבדל הזה פה, זה ה-h הזה, זה מספר קטנטן, אני אחרי זה אשאיף אותו ל-0, אני תכף אדבר על מה זה להשאיף ל-0, אבל הוא יהיה מספר מאוד מאוד קטן. אז הנקודה הזאת היא בעצם, הנקודה הזאת היא, מה יהיו הקורדינטות שלה, אז ה-x שלה זה 2 פלוס h, וה-y שלה זה f של 2 פלוס h, כלומר 2 פלוס h בריבוע. כי זה הגובה של הפרבולה שם. היא פונקציה. אוקיי, אז יש לי את הנקודה הזאת, זאת נקודה אחת נקרא לה, יש לי נקודה 2, ואני חשב את השיפוע ביניהם. על ידי, כרגיל, דלתא x ודלתא y. סליחה, דלתא y חלקי דלתא x. אז נקרא לזה m לשיפוע נגיד, וזה שווה, בוא נראה. אז אני צריך את הפרש ה-y'ים. אז יש כאן בעצם 2 פלוס h, זה ה-y של הזה בריבוע, זה ה-y שלו, פחות זה ה-4, זה בוא נקרא לזה 2 בריבוע, כלומר הערך של זה בריבוע, לחלק,
להפרש ב-x'ים, כלומר 2 פלוס h פחות 2, אז בדיוק ה-h הזה זה ההפרש. אז זה הדלטה x שלי, חלקי h. אוקיי, אז בואו טיפה נפתח את זה. אז 2 בריבוע, נכון? זה 4. ועוד פעמיים המכפלה שלהם, כלומר, ועוד 4h. ועוד h בריבוע. פחות 4. כל זה לחלק ל-h. אוקיי, מה כדאי לעשות עכשיו? נמשיך. יש לנו כאן את המכנה הגדול הזה לחלק ל... ראשית כל, ה-4 וה-4 מתבטל כמובן. זה פלוס 4 ומינוס 4, זה מתבטל. נשאר לי 4h ועוד h בריבוע לחלק ל-h. אז הסכום הזה אני יכול לחלק כל אחד ב-h, אז 4h לחלק ל-h זה פשוט 4. ועוד h בריבוע לחלק ל-h, אז זה מצטמצם, זה h1 נשאר לי. זה 4 ועוד h. עכשיו אמרתי ש-h, אני חושב עליו כמשהו ששואף ל-0. עכשיו זאת נקודה מאוד חשובה ומאוד עדינה, ואני לא אוכל להיכנס לכל המשמעויות שלה. זה קשור לגבולות. שמדברים על שאיפה לאפס, ואני לא אתן פה הגדרה מדויקת מה זה גבול, אבל בואו ננסה לחשוב על זה אינטואיטיבית. את h אני הופך לקטן כרצוני. כל מספר שתחשבו עליו אני יכול לעשות את h יותר קטן מזה. ואני מתעניין ככה מה קורה, לאיפה הוא הולך. אז h אני יודע בסוף כאילו קרוב לאפס כמה שאני רוצה, אבל מה עם ה-m הזה שהוא... m שווה ל-4 ועוד h. אז אם h קרוב ל-0 כרצוני, הסיפור הזה ה-m הולך בעצם להיות קרוב ל-4 כרצוני. עכשיו, מה זה אומר קרוב כרצוני ל-4? בעצם, מי זה 4? אני מתקרב לישר הכחול הזה. אז זה בדיוק המספר שחיפשתי, ה-4 הזה. אז אני אגיד שהנגזרת של הפונקציה בנקודה 2 היא שווה ממש ל-4. כי אני לא התעניינתי בשיפוע של הנקודות האלה קרובות ככל שיהיו. אני בעצם התעניינתי בגבול, כלומר בקו הכחול עצמו שאליו הן שואפות. כי כשהנקודות האלה יהיו מאוד מאוד קרובות אחת לשנייה, אז השיפוע שלי יתקרב כרצוני לשיפוע שאותו אני מחפש. השיפוע של הישר הכחול. של המשיק, וזה 4. אז הנגזרת שווה ממש ל-4. אני מודה שזאת נקודה עדינה, ובשביל לדון בה בצורה יותר מדויקת, צריך ללמוד גבולות בצורה מסודרת. אנחנו לא נוכל לעשות את זה במסגרת הזאת, אבל אני מקווה שההסבר האינטואיטיבי הזה בכל זאת עוזר במשהו. אז הגענו לתוצאה מאוד חשובה. הנגזרת הנקודתית של... נגזרת ב-2 של הפונקציה x בריבוע היא שווה ל-4. עכשיו, את אותו דבר היינו יכולים לעשות עם כל נקודה, לאו דווקא 2. אז בואו נבחר איזשהו פרמטר, נקרא לו a, ונגיד נגזרת בנקודה a. ונעשה את אותו סיפור בדיוק רק על הנקודה a. נחזור על זה. אז הנגזרת בנקודה a, שווה, אני ממש מפעיל את אותם שיקולים, אז זה במקום 2 פלוס h זה a פלוס h, ואני עושה את זה בריבוע, פחות ה-a בריבוע, במקום 2 אני שם a, ועוד פעם לחלק ל-h, אני פותח את זה, בואו במקום לכתוב f של אני כותב כאן עוד פעם את ה-m שלי, השיפוע שמעניין אותי, ומה שחשוב לי לדעת זה אני בעצם מנסה למצוא את הנגזרת של בנקודה a.
אוקיי, אז ה-M שלי שווה לדבר הזה, שווה ל-A בריבוע, פלוס פעמיים המכפלה שלהם, אז זה שני A H, פחות A בריבוע, סליחה, ועוד H בריבוע, פחות A בריבוע, שזה, וכל זה לחלק ל-H, ועוד פעם זה וזה מתבטלים, ונשאר לי, את המונה אני מפריד לזה לחלק ל-H, וזה לחלק ל-H, אז זה בעצם שני A, ועוד H. ועכשיו אני שוב מפעיל את השיקול הזה שאני אומר את H, אני משאיף, הופך אותו לקטן כרצוני וקרוב כרצוני לאפס, ואז העסק הזה, השיפוע שואף לשני A, שזה המספר שאני מחפש. אז מה קיבלנו? קיבלנו שהנגזרת של הפונקציה שלנו, שזה X בריבוע, בנקודה A, שווה לשני A. שזה חשוב מאוד. יופי. והפונקציה המקורית שלנו הייתה f של x שווה ל-x בריבוע. בואו נחשוב רגע. הפונקציה הזאת מתאימה לכל מספר את הריבוע שלו, והפונקציה הזאת מתאימה לכל מספר a פעמיים. אז זה לא משנה אם אני אכתוב את זה עכשיו ככה, כלומר, לכל מספר x, הנגזרת מתאימה את פעמיים המספר. זה קצת טריקי העניין הזה, אני החלפתי פה משהו שחשבתי עליו פעם אחת כפרמטר בארגומנט של פונקציה, אבל בעצם זה רק איך שאני מתייחס למספר הזה. קודם חשבתי עליו כאיזשהו מספר קבוע, עכשיו אני חושב עליו כאיזשהו מספר שנכנס לפונקציה, ומה תהיה התמונה שלו, כמקור, ואני חושב על זה שהתמונה שלו תהיה פעמיים אותו מקור. אז יופי, אז הגענו, הצלחנו לחשב את פונקציית הנגזרת של x בריבוע. לא רק נגזרת בנקודה, אלא ממש את פונקציית הנגזרת. בואו ננסה לראות אותה. אז זאת היא x בריבוע, ככה היא נראית. ואנחנו הגענו קודם למסקנה שהנגזרת שלה שווה לשני x. שני x זה קו ישר בשיפוע 2. בואו נסתכל על זה רגע. הנה, זה שני x. אפשר לראות את זה גם נשים גריד. אוקיי. אז בוא נסתכל רגע. סליחה. אוקיי. אז ב-0, הנגזרת היא באמת 0, זה נראה בסדר. כאן השיפוע נראה 1. כן, השיפוע נראה 1. בוא נראה ב-2. השיפוע באמת נראה 2. כאן השיפוע נראה מינוס 1. זה נראה שזה עושה את העבודה והכל בסדר, שלא טעינו. אז זהו, אז הנגזרת של x בריבוע זה 2x.